אני חושב שיואב קיש צריך להשיק את פרס חנמאל. פרס חנמאל? כן. מה? כבר אין מדינת ישראל היום. אין ישראל? יש חנמאל. ביום העצמאות, במקום לחלק את פרסי ישראל, אני חושב שצריך לחלק פרסי חנמאל. לא יודעת, כאילו... אוקיי. חשבתי על כמה פרסים שם. דברי אליי. אתה מוכן לזה? כן, תציג לי את הקונספט, כן. אוקיי, אז אתה יודע, יש כל מיני קטגוריות. יש קטגוריות של מדעי הרוח ומדעי החברה. למשל, סתם, כאילו, אני אומרת, פרס ישראל בעבודה סוציאלית, אז כאילו, קל לסערה. בפסיכולוגיה הייתי נותנת את זה בכיף ככה לספר של סערה. אוקיי? משה בוטבול שעבר איתה, כאילו... לא סול, זה סרט, אתה יודע. עוד לא. עכשיו, את הפרס, יותר במדעים המדויקים, הייתי הולכת למכון הסקרים בפתח תקווה. דרק פולס, שהוא עושה סקרים עם ערוץ 14, זה מכון סטטיסטי. בעניין כל התרבות והאומנות הייתי נותנת למשורר איציק זרקה, אוקיי? הוא הביא לנו כמובן את הלאית, אשכנזים טפו הלחם, ישרמוטות. וחשבתי גם שלתת את פרס חנמאל לניסים וטורי. אם ניסים וטורי יכול, כל אחד יכול. תראה את וטורי ותראה את יעל ולדמן, יזמות. קפה קפה, מלאנוקס.